אני מבקש שנראה את תמונת היום שלנו. זהו ראש הממשלה בנימין נתניהו, המתקבל בחום רב בהודו על ידי ראש הממשלה נרנדרה מודי. נעבור לדיווח של הפרשן המדיני של ערוץ 20, שמעון ריקלין. ערב טוב, שימק. ערב טוב, אראל, ולכל החברים באולפן. בהחלט ביקור מרגש כאן בהודו. מודי מפתיע את ראש הממשלה ובא במיוחד לשדה לקבל את פניו. גם הקבלת פנים בשדה עצמה מרגשת, חמימה, צפויים שורה של הסכמים וחוזים אנחנו שומעים עליהם. כמו כן, חזרה לשולחן הדיונים של עסקה ביטחונית של טילי הגיל, ולכן מנכ״ל רפאל הגיע לכאן. אבל אנחנו שומעים את הקולות בארץ ואנחנו מבינים שהחומצים ממשיכים, ושוב יש טענות, מה אתם מתלהבים מהודו? הרי הם הצביעו נגדנו בעניין של ירושלים, ומה פתאום הודו ממשיכה לסחור עם איראן? ואני אומר לכולכם באולפן, חברים, מדובר בפריצת דרך אמיתית. הודו וישראל היו בכיפרון של יחסים הרבה מאוד שנים. מה שקורה לנגד עינינו הוא לא פחות מהיסטוריה. האם זה השיא? האם לא, אי אפשר לשאוף ליותר? שאנחנו רואים מה קורה ואנחנו משווים לעבר, אני מציע שאנשים יראו את הטוב, לא את החצי, את השלושת רבעי הכוס המלאה. עד כאן, שמעון ריקלין, ערוץ 20, ניו דלהי. עד ניו דלהי שלחנו אותו, עד ניו דלהי. הוא מלווה, ראש הממשלה מלווה את שמעון בביקורו ההיסטורי בהודו, ואנחנו מקווים שבאמת הם יצליחו, ושמעון שלנו יצליח לקיים את עסקת הטילים. כן, זה ניגר. רק דברים טובים להגיד על שמעון. רק דברים טובים. על שמעון רק דברים טובים. אנחנו ערוץ החיים הטובים בכלל באופן כללי. אבל צריך להגיד, כל מה ששמעון אמר, נכון והכל. עדיין, איך אני אגיד את זה ככה? שמעון פרס התקבל יפה מאוד בכל רחבי העולם, בכבוד רב. רק מה, לישראל זה לא כל כך עזר. אני מקווה שכשנתניהו מתקבל בכל רחבי העולם, זה כן יעזור. אני לא יודע, אתה עושה כסף, נסגירה עסקה, אתה יודע כל הדבר. כן. לא, בסדר, אני אומר. אנחנו יהודים, היה ביקור מעולה. שמעון אמר, שמעון אמר שאסור להתייחס לעניין של ההצבעה באום, אבל למה אסור? בוא נתייחס. אחרי הביקור המלכותי פה. הנה, יש לנו את קלמן להתייחס. מה, אנחנו מסירים את זה? פתוח. קלמן, תתייחס. אליך קלמן. כן, תן לנו את האום. מרגש, יפה וטוב. ובכלל, כשמנהיג המדינה שלנו מתקבל בחום עם מישהו שמגיע לשדה התעופה כדי לקבל אותו, זה מרגש ומחמם את הלב. אבל עדיין, כן, צריך לזכור. אחד שההודים עושים הרבה מאוד עסקאות עם אלה שאנחנו כל הזמן מאיימים שיעשו לנו שעה שנייה, האיראנים. וכן, בהצבעות חשובות מאוד, הם מצביעים נגדנו. האם זה מבטל את מה שאנחנו רואים היום? לא, אבל זאת כוכבי שצריך להזכיר אותה. שנייה, אני עובר בצד השני, ואנחנו, מכיוון שיש איזה פאנל של בוגרי אור עציון, הרב דרוקמן ביקש. בוגרי אור עציון ובחורה? בדיוק, הרב ביקש שקודם כל, והנה. רבי יוסי ביקש שבא. ואני מבקש ממך לתת את מבטו, למה אתם כל כך חמוצים? תשמחו! מה? אני הייתי מצפה לך לשים תיקה בראש. קודם כל, אני תמיד שם תיקה בראש. זה מנהיג, זה אסטרטג, זה משיח, זה מביא דברים, זה לא להאמין. איך הוא בכל העולם אוסף לנו ידידים, וחברים, ושותפים. אתם רואים מה זה שמאלני מחונך? וכולם אוהבים אותו. וגם נתניהו, שבא איתו, גם הוא עושה עבודה לבן. לא, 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 אתה צודק, אני חושב שבאמת שמעון צריך לקבל פרס נובל. אני לא מבינה מה זה הדיבור הזה, כן הצביעו נגדנו באום, לא הצביעו נגדנו, יש להם קשרים עם איראן, מה אנחנו מצפים שהם יהיו עכשיו הפופית של ישראל בגלל שנהיה הזה? שמעון שם. אז שמעון כפרה עליו, כבודו במקום המונח, נורא נורא נחמד לראות אותו שם. אבל אני אומר לכם ככה, עזבו את העסקה עם רפאל, עזבו את התפלת המים, עזבו את החקלאות כבחורה, אני רוצה לדבר על זווית קטנה וכמה שהיא עצומה, על בוליווד. יש היום מדינות, בעיקר באמריקה הלטינית, שעובדות באופן פעיל כדי להביא את התעשייה הזאת אליהן. יש מפיקים מתעשיית בוליווד שבאו לארץ, שכבר מכרו לוקיישנים, שהופכים את ישראל... לבוליווד? שהופכים את ישראל ל- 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 לשחקן בתוך הסרטים. מקומות בתוך זה, בתוך התסריטים, אתה יודע כמה כסף זה, רק זה, רק זה. אני לא יודע. כמה כסף זה יכול להיות? הוא יודע לחקות, כן. רק ירד קטנה, כשאני שומע את הטענה הזאת של מה אנחנו רוצים שיעבדו אצלנו, זה נורא מזכיר לי את מה שאני שומע מיריב אופנהיימר, כשאני אומר לו, אתה יודע, הפלסטינים שלך, הם משלמים כל חודש משכורת למחבלים. אז שמעון אומר לי, מה אתה רוצה שהם יעבדו אצלנו? יש להם את האינטרסים שלהם. אז זה בערך אותו דבר. לא, אבל אני פה חובר לגלית, אבל מכיוון שאנחנו תוכנית פלורליסטית, כמו שאמרתי,